אוקיי. תעשי את זה בתוך המחשב, ואז נראה... כן. כן, כן, כן. כן, זה בטלפון, אבל יוכלת לו את זה קיץ. נכון. כבר הורדנו וואטסאפ ל... לא, לא, דרך הטלפון אני אראה לכם. עוד שנייה. רגע. כן, אחד הדברים, ככה, אני נכנסת לוואטסאפ, ולדוגמה, אני נכנסת לקבוצה שלנו. בסדר? אם אני רוצה לכתוב לכם בוקר טוב, בשורה, נכון? אתם רואים שבשורה יש לי גם התו? אם אני רוצה לשלוח לכם תמונה מהגלריה, אני יכולה. נכון? יופי. מסמנת ושולחת. אני לוחצת שוב על התו, והפעם אני אצלכם באייפון זה פלוס. וכאן יש לי אפשרות לשלוח מיקום. אתם רואים את הכפתור הירוק באמצע למטה? מיקום. ועכשיו יש כפתור שנקרא שלח את המיקום הנוכחי שלה. הוא חושב, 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 בודק איפה אני נמצאת, לפי מה? גם מיקום שלך, נכון, נכון, הוא יודע איפה אני נמצאת. גם כשתחבי אותו ידעו איפה, דעתי זה. נכון, שלח את המיקום שלי, איך אני יכולה לפתוח, אתם רואים את הנקודה האדומה? כן, פה, איכן. הטיפה הזו. על המפה. אם אני רוצה לנסוע לשם, על המפה את מתכוונת. נכון, אם אני רוצה לנסוע לשם, אני פותחת את ווייז, ואז הוא מכוון אותי. איך להגיע לשם? אם אנחנו נמצאים... את ווייז. כן, תכף תנסו. אם עכשיו אני נוסעת לאיטליה, לא מכירה את שמות הרחובות, לא יודעת על איזה כביש אני, אבל אני יודעת איפה אני נמצאת. מבקשת את המיקום שלי, ויכולה לשלוח אותו אלייך, את תפתחי ווייז ותדעי לבוא אליי. בסדר? בואו תשלחו בבקשה בקבוצה שלנו את המיקום שלכם. כן, לא, בטלפון. בטלפון? כן. אבל הוא כותב לי ש...